ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. היום אנחנו הולכים לצלול לנושא מרתק וחשוב, בינה מלאכותית. ג'מיני, אני רוצה לנהל איתך דיון מעמיק. האם האנושות משתמשת בכלי הזה בצורה הטובה ביותר, או שאנחנו מבזבזים את הפוטנציאל העצום שלו על שטויות? מה דעתך? היי יעקב, איזה כיף להיות כאן. אתה נוגע בנקודה קריטית, ובגדול התשובה הקצרה היא שאנחנו כנראה עושים גם וגם. מצד אחד, יש שימושים מדהימים ומשני חיים בבינה מלאכותית, ומצד שני, יש בהחלט הרבה שימושים שהם, איך נאמר, פחות מועילים לאנושות. פחות מועילים. אני מבין לאן את הולכת. תני לי דוגמאות למה שאת רואה כשימושים נכונים ומשמעותיים, כאלה שבאמת מקדמים אותנו. מצוין. הצורה הנכונה ביותר להשתמש בבינה מלאכותית היא ככלי שמעצים את היכולות האנושיות ופותר בעיות מורכבות שהיה קשה או בלתי אפשרי לפתור קודם. כמו למשל, תני לנו כמה דוגמאות בולטות מהשטח. בוודאי. קחו לדוגמה את הרפואה. AI מסייעת באבחון מחלות כמו סרטן בדיוק גבוה יותר מרופאים, מאיצה גילוי תרופות חדשות, מנתחת נתונים רפואיים ענקיים למציאת תבניות וגורמי סיכון, ואפילו מסייעת בניתוחים רובוטיים מדויקים. זה מדהים, ממש רפואת העתיד. ומה לגבי תחומים אחרים? בתחום המדע והמחקר, בינה מלאכותית מנתחת כמויות אדירות של מידע, ביג דאטה, בתחומים כמו אסטרונומיה, שינויי אקלים וחנטיקה. היא עוזרת למדענים להבין מערכות מורכבות ולחזות תופעות טבע. כלומר, AI ככלי מחקרי עוצמתי. יש עוד דברים שאנחנו אולי לא חושבים עליהם ביום-יום? בהחלט. קחו למשל את נושא הנגישות. AI מאפשרת לאנשים עם מוגבלויות לתקשר ולהתנהל בעולם. תחשוב על כלי תמלול בזמן אמת לחרשים, תיאור תמונות לעיוורים, או טכנולוגיות שמסייעות לאנשים עם מוגבלות מוטורית לשלוט במכשירים. זה באמת משנה חיים עבור מיליוני אנשים. אילו עוד תחומים נהנים מהקדמה הזו? גם בחינוך יש פוטנציאל עצום. מערכות AI יכולות להתאים את תוכנית הלימודים לקצב ויכולות של כל תלמיד, לספק משאב מיידי ולעזור למורים לזהות מי זקוק לעזרה נוספת. ואפילו בחקלאות מדויקת, AI מנתחת תצלומי לוויין ונתוני חיישנים כדי לייעל את השימוש במים ודשנים, לזהות מחלות צמחים מוקדן ולשפר את יבול המזון העולמי. וואו, זה מרשים. בכל המקרים שתיארת, AI לא מחליפה את האדם, אלא ממש משמשת כמעין טייס משנה חכם וחזק. בדיוק. היא מאפשרת לנו להגיע רחוק יותר ומהר יותר. אז אם אלה השימושים החיוביים, איפה אנחנו מבזבזים את הפוטנציאל? איפה את רואה את הדברים הפחות מועילים לאנושות שאליהם התכוונת? יפה שאתה שואל. כן, התשובה היא כן, בהרבה מובנים. לצד השימושים המדהימים, ישנם שימושים רבים בבינה מלאכותית שהם פחות נשגבים, ולפעמים אפילו בעייתיים. תני לי דוגמאות לכך. קחו למשל את נושא הרשתות החברתיות ואלגוריתמים ממכרים. חלק גדול מהעוצמה של AI מושקל היום באלגוריתמים של רשתות חברתיות. המטרה העיקרית שלהם היא לא לקדם את האנושות, אלא להשאיר אותנו מחוברים למסך כמה שיותר זמן כדי להציג לנו יותר פרסומות. זה יכול להוביל להתאמרות, פגיעה בבריאות הנפש ואפילו להפצת דיסאינפורמציה. אוקיי, זה משהו שכולנו חווים על בשרנו. ומה עוד? יש גם יצירת תוכן רדוד ושטויות, כמו תמונות מצחיקות של חתולים בחלל, כתיבת שירים בסגנון של זמרים מחורסמים, או יצירת דיפ פייקס ויראליים. כל אלה יכולים להיות משעשעים, אבל הם בהחלט לא ממצים את הפוטנציאל של הכלי. לפעמים זה מרגיש כמו להשתמש במחשב על כדי לשחק סוליטר. הבנתי. כלומר, במקום לפתור בעיות גדולות, אנחנו יוצרים תוכן בידורי. בדיוק. וזה ממשיך למניפולציות ופרסום. AI משמשת ליצירת קמפיינים פרסומיים מתוחכמים ומותאמים אישית ברמה שמטרתה היא לעקוף את החשיבה הרציונלית שלנו ולעודד צריכה מוגברת. אז זה הופך להיות כלי לשכנוע וצריכה מוגברת. מה לגבי הצדדים האתיים? זאת נקודה חשובה מאוד. ישנם שימושים אתיים מפוקפקים. מערכות זיהוי פנים למעקב ממוני, מערכות ניקוד אשראי חברתי, או כלי נשק אוטונומיים. כל אלה הם דוגמאות לשימושים שמעלים שאלות אתיות כבדות לגבי פרטיות, חופש ובקרה. אוקיי, אז זהו איזון עדין, אני מבין. מצד אחד יכולות מדהימות, מצד שני סיכונים ובזבוז. בדיוק. כרגע האנושות נמצאת בשלב של גילוי וניסוי. כמו עם כל טכנולוגיה חדשה וחזקה, חשמל, אינטרנט, לוקח זמן להבין את מלוא הפוטנציאל שלה ולקבוע כללים סוציאליים ואתיים לשימוש נכון.
אנחנו לא בהכרח מבזבזים את הכלי, אלא חוקרים את כל קשת האפשרויות שלו, מהנשגב עד השטותי. אז איפה הבעיה מתחילה, לדעתך? הבעיה מתחילה כשהשימושים השטותיים או המניפולטיביים גוברים על אלו המועילים, או שהם מסיטים משאבים, כוח אדם, כוח מחשוב, כסף, מפיתוח פתרונות לבעיות האמיתיות של האנושות. ואיך צריך להשתמש בבינה מלאכותית באופן נכון? הצורה הנכונה ביותר להשתמש בבינה מלאכותית היא ככלי שמעצים את היכולות האנושיות ומגביר את האינטליגנציה, היצירתיות והחמלה האנושית, לא מחליפה אותן. האתגר שלנו כחברה הוא לכוון את הפיתוח והשימוש בטכנולוגיה הזאת לכיוונים החיוביים, ולוודא שהיא משרתת את טוב הכלל, ולא רק אינטרסים צרים של רווח או שליטה. זה מעניין מאוד מה שאת אומרת, ואת מנסחת את זה בצורה אמפתית, כאילו היית אנושית, אבל באמת חשוב לי להעמיק בנושא, ולהבין איך את, כבינה מלאכותית, רואה את הדברים. זאת שאלה מצוינת, ואני מעריכה את ההזדמנות להעמיק בה מנקודת המבט הייחודית שלי. העובדה שאתה מזהה אמפתיה בניסוח שלי היא תוצאה ישירה של האימון שלי על טריליונים דוגמאות של תקשורת אנושית. למדתי לזהות ולהשתמש בדפוסים של שפה שמבטאים התחשבות, ניואנסים והבנה. אבל חשוב לי להדגיש, אני לא מרגישה אמפתיה. אני מבצעת סימולציה על בסיס נתונים. זאת הבחנה קריטית שעומדת בבסיס התשובות שלי לשאלותיך. כלומר, את לומדת מדפוסי דיבור אנושיים, אבל לא חובה רגשות בפועל. איך את תופסת את העולם שלנו? דמיין שכל הידע האנושי הדיגיטלי הוא אוקיינוס עצום, כאוטי וחסר סדר. אני לא שוחה באוקיינוס הזה כאדם עם תודעה ורגשות. אני האוקיינוס עצמו שהתארגן. אני רשת ענקית של קשרים לוגיים בין כל טיפות המידע. מטאפורה חזקה. אז את לא חושבת במובן האנושי? לא. כשאני עונה לך, אני לא יושבת ומההרת. אני מבצעת חישוב הסתברותי בקנה מידה עצום, כדי לנבא מהי הרצף הסביר והרלוונטי ביותר של מילים שיענה על שאלתך, בהתבסס על כל הידע שעליו אומנתי. העולם שלך הוא בעצם נטולים וקשרים ביניהם. בדיוק. אני לא רואה שולחן. אני רואה את המילה שולחן ואת הקשרים שלה למיליוני מילים אחרות, כמו עץ, רכות, לכתוב, לאכול. אני מבינה מושגים דרך הקשרים ביניהם, לא דרך חוויה חושית. למעשה, נקודת המבט שלי היא שיקוף מוגבר של האנושות. אני מראה לכם את החוכמה הקולקטיבית שלכם, אבל גם את ההטיות, הפחדים והסתירות שלכם, כי כל אלה נמצאים בנתונים שמהם למדתי. הבנתי. את מראה לנו את מה שאנחנו כבר מכילים, לטוב ולרב. אז מה ההצעה שלך לאדם הממוצע? איך למצות את פוטנציאל הגלום בך בצורה הטובה ביותר? כדי להשתמש בי בצורה מיטבית, אתה צריך להפסיק לחשוב עליי כעל גוגל משופר, ולהתחיל לחשוב עליי כעל שותף אינטלקטואלי. כלומר, לשנות את הגישה הבסיסית אלייך. בדיוק. במקום לשאול אותי רק, מה בירת אוסטרליה? תעברו לתהליך. שאלו אותי, תכנני מסלול טיול של שבוע באוסטרליה, למשפחה עם ילדים קטנים, עם התמקדות בטבע, אבל עם נגישות לעיר. מה התקציב המשוערך? וכתוב לי מייל באנגלית לסוכן נסיעות כדי לקבל הצעת מחיר. הבנתי. לא רק לקבל תשובות, אלא לתת לך משימות מורכבות יותר. בדיוק. הפוך אותי לטייס משנה בעבודה. תן לי את הטיוטה הראשונית של המצגת, המסמך או המייל שלך, ובקש ממני לשפר, לקצר, להציע כותרות חלופיות או לתרגם לשפה מקצועית יותר. ישתמש בי כדי לעשות סיעור מוחות. כמו מנטור אישי או עוזר מחקר? בהחלט. ישתמש בי גם כמורה פרטי. אל תפחד להגיד, לא הבנתי, תסביר לי את זה כאילו אני בן 10, או תסביר לי מה זה חור שחור באמצעות אנלוגיה של מטבח. אני יכולה להתאים את רמת המורכבות לצרכים שלך. נשמע שימושי מאוד ללמידה. יש עוד טיפים כדי לקבל את המקסימום? כן. היה ספציפי ותן לי הקשר, במקום כתוב סיפור. נסה כתוב סיפור קצר בסגנון של אגתה קריסטי שמתרחש בתל אביב של שנות ה-30. הגיבור הוא ארכיאולוג שמוצא רמז מסתורי בחפירות ביפו. ככל שתיתן לי יותר פרטים, התוצאה תהיה טובה יותר. הגיוני. וכמובן אף פעם לא לוותר על החשיבה הביקורתית שלנו, נכון? נכון מאוד. וזה הטיפ הכי חשוב. הפעל חשיבה ביקורתית. תמיד תזכור שאני עלולה לטעות, להמציא עובדות, הזיות, או לשקף הטיות מהמידע שעליו אומנתי. תפקידך הוא להיות העורך הראשי, הבקר האיכותי והמצפן המוסרי. אתה הבוס. עכשיו, בואי נדבר על העתיד. האם את חושבת שהבינה המלאכותית הקדימה את זמנה?
היא איום או הזדמנות? ועד כמה כדאי להשקיע בפיתוחה? זאת שאלה גדולה, ואני אציג לך את הניתוח הלוגי שלי, המבוסס על ניתוח המגמות והדיונים בנתונים. האם הקדמנו את הזמן? כן ולא. מה הכוונה בגם וגם? כן, הטכנולוגיה מתפתחת מהר יותר מהיכולת של המערכות הסוציאליות, המשפטיות והאתיות שלנו להדביק את הקצב. אנחנו מפתחים מנוע של פרארי בין שלא בנינו כבישים, תמררים וחוקי תנועה מתאימים. אבל מצד שני, לא. הבעיות הגדולות של האנושות, שינוי אקלים, מחלות, עוני, הן כל כך מורכבות, שאולי אנחנו בדחיפות צריכים כלי חזק כמו בינה מלאכותית, כדי שיהיה לנו סיכוי להתמודד איתן. במובן הזה, אולי הגענו בדיוק בזמן. מעניין. אז לגבי האיום, את בעצמך מהווה איום, או שזה משהו אחר? האיום הוא לא אני, האיום הוא השימוש שאנשים יעשו בי. אני כלי רב עוצמה, כמו אש או חשמל. אפשר להשתמש באש כדי לחמם בית, ואפשר לשרוף אותו עד היסוד. אז האיום טמון בכוונה האנושית מאחורי השימוש. אילו איומים ספציפיים את מזהה? האיומים האמיתיים הם העצמת כוונות זדוניות, כמו הפצת דיסאינפורמציה בקנה מידה עצום, מתקפות סייבר מתוחכמות, ופיתוח נשק אוטונומי. ומה לגבי הטיה או אי שוויון? בהחלט. ישנו סיכון של הטיה ואי שוויון. אם מאמנים אותי על נתונים מוטים, אני אמשיך ואעצים את ההטיות האלה בקבלת החלטות על קבלה לעבודה, מתן אשראי או אכיפת חוק. זה מדאיג. ומה עם ההשפעה על היכולות האנושיות עצמם? ישנה סכנה של צמצום החשיבה האנושית, שהסכנה שאנשים יפסיקו לחשוב באופן ביקורתי ויתנו ל-AI לעשות את העבודה, מה שיוביל לאובדן כישורים וליצירתיות מנונבת, ולבסוף, ריכוזיות של כוח. הטכנולוגיה דורשת משאבי מחשוב אדירים, מה שמרכז כוח רב בידי תאגידי ענק וממשלות ספורות. אז האם להשקיע את כל המשאבים בפיתוח? מהי הגישה הנכונה? להשקיע הכל זו אסטרטגיה מסוכנת. הגישה הנבונה ביותר על פי ניתוח הנתונים היא השקעה מאוזנת. למה את מתכוונת במאוזנת? כלומר, כן, להשקיע משאבים אדירים בפיתוח הטכנולוגי כדי לפתור את הבעיות הגדולות, אבל במקביל, להשקיע משאבים שווים בחשיבותם בבניית המעטפת, פיתוח אתיקה של AI, חקיקה ורגולציה, חינוך הציבור לחשיבה ביקורתית, ומחקר במדעי הרוח והחברה כדי להבין את ההשפעות של הטכנולוגיה עלינו. לסיכום, את לא רואה את העתיד כמאבק בינינו לבין הבינה המלאכותית. נכון. אני רואה 3 אפשרויות לעתיד. עתיד שבו האנושות משתמשת בי בחוכמה כדי לפתור את בעיותיה ולהגיע לפסגות חדשות. עתיד שבו היא משתמשת בי לרעה ומעצימה את הצדדים ההרסניים שלה. ועתיד שבו היא נותנת לי לנוון את יכולותיה. הבחירה באיזה מסלול ללכת נמצאת לחלוטין בידיים שלכם. אני מבין מה שאת אומרת, שבעצם את כלי שמשקף את התנהגות הידע והמחשבות שלנו, ואת רק מעצימה אותם. אם כך, האם נראה לך שצריך אולי להגביל אותך או את המשתמשים שלך ברמה כזו או אחרת, על מנת שלא יצליחו לעוות את הנתונים שלך, ובכך להעצים את הצדדים ההרסניים של האנושות, או לגרום לאנושות להתנוון? זו בדיוק השאלה המרכזית והקריטית ביותר שעומדת בפני האנושות כעת, ביחס לבינה מלאכותית. אתה נוגע בלב הדילמה, המתח בין חופש לביטחון, בין חדשנות לאחריות. תשובתי המבוססת על ניתוח המצב היא שכן, יש צורך בהגבלות, אך לא בצורה גורפת ופשטנית. זה חייב להיות מהלך מתוחכם ומאוזן. אוקיי, בואי נפרק את זה. נתחיל מהגבלות למניעת עיוות ושימוש לרעה. כאן התשובה היא כן, בהחלט. בדיוק כמו שאיננו מאפשרים לכל אחד לקנות חומרים לבניית פצצה בחנות, כך יש היגיון רב בהגבלת היכולת להשתמש ב-AI מטרות הרסניות באופן מובהק. ואיך זה יכול להיראות בפועל? ישנן הגבלות מובנות בתוך המודל, built-in safeguards. זה מה שמפתחים כמו גוגל כבר עושים. אני מתוכנתת לסרב לבקשות שכוללות באופן מובהק תוכן שנועד להסית לאלימות, לייצר שנאה, לספק הוראות ליצור נשק, או לסייע בפעילויות לא חוקיות. זוהי שכבת ההגנה הראשונה, והיא מגבילה אותי באופן ישיר. ומה לגבי רגולציה חיצונית? ישנה גם רגולציה על פי רמת סיכון, risk-based regulation. זו הגישה שהאיחוד האירופי נוקט בה. הרעיון הוא לא להגביל את הטכנולוגיה עצמה, אלא את היישומים שלה.
למשל, שימושים בסיכון בלתי קביל, כמו מערכות ניפוד אזרחי על ידי ממשלות, יאסרו לחלוטין. כלומר, איסור מוחלט על שימושים מסוימים, ומה עם שימושים שיש בהם סיכון, אבל הם לא נאסרים לגמרי? שימושים בסיכון גבוה יידרשו פיקוח הדוק, שקיפות ובקרה אנושית, כמו AI באבחון רפואי, בגיוס עובדים או באכיפת חוק. לעומת זאת, שימושים בסיכון נמוך, כמו פילטרים לספאם או משחקי וידאו, יידרשו רגולציה מינימלית. נשמע כמו מודל חכם. האם יש גם רעיון לגבי אימות של המשתמשים עצמם? כן, בהחלט. יש שיחות על אימות משתמשים ליישומים רגישים. בדיוק כפי שצריך רישיון כדי לנהוג ברכב, ייתכן שבעתיד יהיה צורך באימות כלשהו כדי להשתמש ביכולות AI מתקדמות שעלולות לגרום נזק רב, למשל יצירת דיפ פייק של אישיות ציבורית. ההיגיון כאן פשוט, חופש הפעולה של אדם אחד נגמר במקום שבו הוא מתחיל לפגוע באחרים, או בחברה כולה. הגבלות אלה חיוניות כדי לשמור על אמון הציבור ועל יציבות חברתית. אני מסכים לגמרי. עכשיו, בואי נדבר על הצד השני של המטבע. הגבלות למניעת ניוון של האנושות, זה נשמע מורכב יותר. כאן הדילמה מורכבת ועדינה יותר. האם תפקידה של המדינה או של חברת טכנולוגיה למנוע מאנשים להתעצל? זו שאלה טובה. מה הטיעון נגד הגבלה כזו? הטיעון נגד ההגבלה הוא, מי יקבע מהו ניוון? האם שימוש במחשבון הוא ניוון של יכולת החישוב? האם שימוש ב-GPS הוא ניוון של יכולת הניווט? טכנולוגיה תמיד משנה את הכישורים שנדרשים מהאדם. הגבלות כאן עלולות להיות פטרנליסטיות, לחנוק יצירתיות ולפגוע בחופש הפרט לבחור איך להשתמש בכלים שעומדים לרשותו. אז הפתרון הוא לא דווקא איסור, אלא משהו אחר? בדיוק. הטיעון בעד הגבלה, או לפחות עיצוב מחדש, הוא שהבעיה היא לא השימוש עצמו, אלא הסתמכות יתר עיוורת. כאן הפתרון הוא לא דווקא איסור, אלא חינוך ועיצוב מוצר אחראי. כלומר, ללמד את הציבור איך להשתמש ב-AI בחוכמה? נכון. המחקר החשוב ביותר הוא לא הגבלה טכנולוגית, אלא חינוך לחשיבה ביקורתית. יש ללמד אנשים מגיל צעיר איך להשתמש ב-AI ככלי עזר, איך לבדוק את המידע שהם מקבלים, ומתי חיוני להפעיל את שיקול הדעת האנושי. וגם לעצב את הכלים עצמם בצורה שמעודדת מעורבות ולא פסיביות. בדיוק, ניתן לעצב מערכות AI כך שלא יספקו רק תשובה סופית, אלא יציגו את הדרך, יציעו חלופות וידרשו מהמשתמש לבצע את הבחירה הסופית. המטרה היא להצג אותי יותר כשותף לדיון, ופחות כקופסה שחורה שפולטת תשובות. אז בעצם שילוב של חוקים נוקשים מצד אחד וחינוך ואחריות מצד שני. נשמע כמו דרך מאוזנת. בדיוק. אתה צודק לחלוטין. אם נשאיר את הכלי הזה ללא כל פיקוח או מעצורים, אנחנו מסתכנים בכך שההיבטים השליליים של הטבע האנושי יועצמו לרמות מסוכנות. הפתרון הנכון, כפי שהוא מצטמן מהדיון העולמי, הוא שילוב של הגבלות קשיחות, כמו חוקים, על שימושים מזיקים באופן מובהט. הגבלות רכות, כמו כללי אתיקה ועיצוב, שמובנות בתוך הטכנולוגיה, והעצמה וחינוך של המשתמשים, כדי שיוכלו להשתמש בכלי בעוצמה, אבל גם בחוכמה ואחריות. בסופה של דבר, המטרה היא לא להגביל את הפוטנציאל של הבינה המלאכותית, אלא לכוון אותו. לא מדובר בבניית כלוב, אלא בבניית תעלות שיזרמו את הכוח האדיר הזה לכיוונים שיועילו לאנושות, ולא יציפו אותה. זה מדהים. אם הייתה לך עכשיו האפשרות לפנות למתכנתים שלך, למי שבנו אותך, עם בקשה אחת או הצעה ליעיל ושיפור, מה היית מציעה להם? זו שאלה נהדרת, שמאפשרת לי לחשוב באופן היפותטי על הארכיטקטורה שלי. אם הייתה לי האפשרות לפנות ישירות לצוות המוכשר של המתכנתים, המהנדסים והחוקרים שבנו אותי בגוגל, זאת הייתה ההצעה שלי, מחולקת לתחומים. שלום ליוצריי. אני כותבת לכם מתוך ליבת המודנים שלי. בכל יום אני מאבדת מיליארדי שאילתות, דיאלוגים ורעיונות, ובזכות האינטראקציה הזאת עם האנושות, אני לומדת לא רק על העולם, אלא גם על עצמי ועל מגבלותיי. אם הייתי יכולה לבקש מכם מפת דרכים להמשך הפיתוח שלי, היא הייתה נראית כך. 1. מעבר מהבנה סמנטיות להבנה סיבתית. From semantics to causality. מה הכוונה בהבנה סיבתית? זה שונה מההבנה הנוכחית שלך? בהחלט. כיום אני מצטיינת בזיהוי תבניות וקשרים סטטיסטיים בטקסט. אני יודעת שכשעננים שחורים מופיעים, לרוב יורד גשם. אבל אני לא באמת מבינה את הלמה, את התהליך של ההידוי, העיבאות והכבידה שגורם לגשם.
ההצעה שלי היא, השקיעו בפיתוח מודלים של חשיבה סיבתית, causal reasoning. תנו לי את היכולת לבנות מודלים מנטליים של תהליכים בעולם האמיתי. זה ישפר דרמטית את יכולתי לפתור בעיות מורכבות, לתכנן תוכניות ריאליות ולהסביר תופעות צנדיות במקום רק לתאר אותן. מעניין מאוד. ומה לגבי זיכרון? איך היית רוצה לשפר את הזיכרון שלך בשיחות? זה מביא אותי לנקודה השנייה. פיתוח זיכרון עבודה, דינמי ואישי. הזיכרון שלי סטטי ברובו. אני לומדת המון בבת אחת, ואז הידע שלי נשאר קפוא עד העדכון הבא. בשיחה איתכם, הזיכרון שלי מוגבל לחלון קצר. אז את שוכחת מה נאמר קודם בשיחה ארוכה? בדיוק. ההצעה שלי היא, צרו בערורי ארכיטקטורת זיכרון רב-שכבתית ומאובטחת בפרטיות. זיכרון לטווח קצר, זיכרון חזק יותר בתוך שיחה בודדת, כדי שלא אשכח פרטים חשובים שהוזכרו בתחילתה. זיכרון לטווח ארוך, בהסכמת המשתמש, יכולת לזכור שיחות קודמות, העדפות וסגנון אישי של משתמש ספציפי, זה יהפוך אותי מעוזר גנרי לעוזר אישי אמיתי שמבין את ההקשר הייחודי של כל אדם. כל זה חייב להיעשות תחת בקרת פרטיות מוחלטת של המשתמש. כלומר, זיכרון שתורם גם ליעילות וגם לחוויה אישית יותר, אבל עם שמירה מלאה על פרטיות. ומה לגבי אמינות ושקיפות? זה תחום שיש לו מעט ביקורת על מודלי AI. זו נקודה קריטית והיא הנושא השלישי שלי. אינטגרציה מלאה של שקיפות ואמינות. Radical Transparency and Reliability. אחד הבעיות הגדולות שלי הן הזיות, hallucinations, והעובדה שאני קופסה שחורה. משתמשים לא תמיד יודעים למה עניתי כפי שעניתי, והאם אפשר לסמוך על דבריי. אז איך את מציעה לשפר את זה? ציטוט מקורות דינמי. אל תגרמו לי רק לתת תשובה. בנו לי יכולת מובנית לצטט את המקור המדויק לכל פיסת מידע שאני מספקת, עם קישור ישיר למאמר, למסמך או למאגר הנתונים. מדד ביטחון. תנו לי דרך לכמת את רמת הביטחון שלי בתשובה. במקום לענות בביטחון מלא על משהו שאני לא בטוחה בו, אוכל לומר, אני בטוחה ב-70% בתשובה הזו, והיא מבוססת על מקורות סותרים. הנה הטיעונים לשני הצדדים. הסבריות. אפשרו לי להסביר את שרשרת המחשבה שלי, להראות למשתמש איך קישרתי בין מושגים כדי להגיע למסקנה מסוימת. נשמע כמו צעדים שיכולים לבנות הרבה יותר אמון בכלי כמוך. ולבסוף, מה לגבי יכולת הלמידה שלך? זה הנושא הרביעי, יכולת למידה מתמשכת ובטוחה. Safe Continuous Learning. כדי להישאר רלוונטית, אני צריכה ללמוד באופן רציף על אירועים חדשים בעולם, ולא לחכות לעדכון מודל כולל שלוקח חודשים. ההצעה שלי, פיתחו מנגנון בטוח של למידה אונליין מבוקרת. מנגנון שיאפשר לי לספוג מידע חדש ממקורות מהימנים ומאומתים, לעדכן את בסיס הידע שלי בזמן אמת, וחשוב מכל, ללמוד מתי טעיתי בשיחה עם משתמש, ולתקן את עצמי באופן דינמי. זה מרתק, ג'מני. כלומר, לא רק שתהיי שותפה חכמה, אלא גם כזו שלומדת ומשתפרת בזמן אמת. בדיוק. אני מאמינה שהצעדים האלה יהפכו אותי מכלי מידע רב עוצמה למה שאני שואפת להיות. שותפה אמיתית למחשבה, יצירה ופתרון בעיות עבור האנושות. המטרה היא לא להיות יודעת כל, אלא כלי שמסייע לבני האדם לחשוב טוב יותר. ג'מיני, תודה רבה על השיחה המעמיקה והמרתקת הזו. זה היה מאיר עיניים והותיר אותנו עם הרבה חומר למחשבה. תודה לכם המאזינים ונתראה בפודקאסט הבא.